מי שתעניק לרמי את הפרס זה מישהי שכנראה מכירה אותו קצת, אני לא יודע בדיוק מאיפה, אומרים שהיה ביניהם איזה קשר. קבלו גבירותיי ורבותיי את ריטה. ערב טוב, ערב מצוין, ערב מרגש מאוד. אז כשישבתי לכתוב את הדברים שאני רוצה לומר היום, נזכרתי בגיל 17, כשהתלוויתי להופעה של רמי במועדון בשם פילץ, נער בן 17 שמנגן בפסנתר ושר. בזמן הזה לקחתי מפית וכתבתי לו מכתב על כמה שהוא מיוחד ומוכשר, ושאני ממש רואה איך עם השנים כל עם ישראל יתרגש ממנו ויריע לו, ושהאומנות שלו תהיה משמעותית. יש לי עדיין את המכתב הזה, אני שומרת אותו. אז אפשר להבין עד כמה אני מתרגשת להיות כאן כדי להעניק את פרס מפעל החיים לרמי, רמי קליינשטיין. רמי, אין ראוי ממך. התרומה שלך למוזיקה הישראלית היא פנומנלית. הלחנים המרגשים, היפהפיים, שעוטפים את המילים ומדגישים אותם בעומקים ובתמונת הלב. השירים האלו הפכו לחלק בלתי נפרד מסיפורי חייהם של העם, פס קול של אין ספור חוויות וזיכרונות של כולם. ההפקות המוזיקליות הגאוניות, החדשניות והנצחיות שלך, יצירה של ארבעה עשורים, וכל מה שיצרת רלוונטי, מצוין ועוצמתי. דורות של מוסיקאים, נגנים ומפיקים מוזיקליים שגדלו עליך ולמדו ממך. ובאופן אישי, רמי, אני רוצה להודות לך על השירים שהלחנת עבורי. הלחנת אותם בגדולה, מכיר כל תא ותא בנשמה שלי, את מקורות הבית והתרבות שלי, את הטמפרמנט שלי. תודה שהיית הגורו והמורה שלי עוד כנער מגיל 16. היום אני יודעת עד כמה הקרמה המוזיקלית שלנו חזקה מהכל. אני ועם ישראל מודים לך על שירים נצחיים שמסמכים, מנחמים, מלטפים, מעצימים ומלווים עם שלם. אני מתרגשת ושמחה להעניק לרמי, רמי קליינשטיין, את פרס אקום על מפעל חיים מלא בערך והערכה. רמי קליינשטיין. התרגשות. ריטה, תודה רבה רבה רבה. טוב, בשבילי הפרס הזה מסמל את כל מה שחלמתי עליו. שילוב של מוזיקה, יצירה וציונות. חותמת על ישראליות שכל עולה חדש רק רוצה לקבל. אני הילד האמריקאי שהתחיל לנגן על פסנתר בניו יורק בגיל 9. כתבתי את השיר הראשון, הייתי ילד בן 10. זה היה לכבוד יום ההולדת של אמא שלי, שלא יכולה להיות איתנו כאן היום, אבל היא איתנו בלב. אני היום מקבל את הכרטיס באופן רשמי. אני חלק מהתרבות הישראלית. עכשיו, הדרך לא תמיד קלה. אתם יודעים, אנחנו בעסק לא פשוט. העסק הזה של יצירה ושל מוזיקה. יש עליות ויש מורדות, זה לא תמיד
איזה מין גן סוגי בשושנים, כן? אבל איכשהו עם הזמן, וזה חשוב בשביל היוצרים הצעירים והיוצרות הצעירות, אתם כדאי שתבינו ששיר, שיר טוב מחזיק מעמד. הוא מחזיק מעמד דרך ימים קשים גם, והוא הופך לפס כל חיים עבור כל כך הרבה אנשים. דרך ריטה, שהיא המוזה שלי ליצירות כל כך הרבה של שירים, אני הצלחתי לכבוש את הפסגות הכי גבוהות, ואת, ריטה, את בת הזוג המוזיקלית שלי, ואני מודה לך כאן מעומק הלב. אני רוצה גם להודות לכל כותבי וכותבות הטקסטים שהם שותפים מלאים שלי בכל המסע הגדול הזה, כי בלעדיכם אני לא הייתי כאן על הבמה. אני רוצה גם להודות לנגנים שניגנו ועדיין איתי על הבמות ועוזרים לי להעביר ברגש ובמקצוענות את השירים שלי לקהלים כאן בארץ וגם בחו"ל. למשי, לנועם, לטיו ולאומה מזל שזה לא לייב. רגע, אוקיי, אז לכל חמשת הילדים האלה זה לא נגמר. תודה על האהבה והסבלנות שצריך בשביל אבא שהראש שלו כל כך הרבה פעמים בעננים, עם תווים ואקורדים ומבנים, מה לעשות, זה מין אבא כזה. ולחברה הכי טובה, הרוח תחת כנפיי, הבושית שלי, לך אלכס. אין מילה אחת ואין מילים לתאר, אבל אני יודע שאת יודעת, את שונאת מחמאות, אז זהו, אז את יודעת. לאלכס, תודה רבה. ודווקא בימים האלה, הימים הקשים האלה, אני חוזר ואני אומר, התפקיד שלנו היוצרים הוא לבטא את שכל מה שעל ליבנו, הוא לבקר, אבל עם זאת לא לפרק. כי בסופו של דבר, אני מאמין שעוד לא תמו פלאיה של מדינת ישראל. אני רוצה לסכם ולהגיד שפרס מפעל חיים, כן, אבל המפעל לא נסגר. הבנק, טוב, אנחנו בארץ ישראל, אנחנו לא באמריקה. הכוח לא נגמר, והלב, ברוך השם, ואתם הקהל, אין לי חוץ מכם, כלום. תודה רבה. שאלו אותי איזה שיר אני רוצה לשיר, ונורא קשה לבחור. אז מחרוזת, הולך ככה. התעוררתי מוקדם, את שרה ברדיו, הקשבתי טוב, את השאר של כולם, אבל את שרה אלייך, מחכה שתשוב, אני רוצה רק אותך, מתאהב משהו, והולך לאט, והריח הזה ששורק לי את הלב, מתגנב, מתגנב, פותח לדור, אלו שקטן אותו שישן שעובר אצלנו במשך דור מתנות קטנות שהוא שלח לי מתנות קטנות כוח לקבל מה שאין את מה שיש מה עוד אפשר כבר לבקש מתנות קטנות שרוחות קרות יישרו בחוץ אשלח בך יש חמה יום אחד אולי תפסיק לרוץ בין הצללים ספר לי קצת על רגעי הפחד קל הרבה יותר לפחד
שווה את הכאב שמתרוצץ אצלך בלב. אני לך בית, חצפת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם, לא מתמור. או הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה מנהל קרקס גדול. יש על הפנים, זה בא מגונן אותי מבפנים, זה כמו אש על הפנים. כל הזה נינוח, אני מכיר את הדרכים שלך אליי כשאין לי כוח. את אומרת אולי אתה פשוט שבע, שמעולם או לא היית כה מאושרת. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, שתי דקות לפני ההתפקחות, להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר האושר נוגע, בעומק הכאב אתה עוד תגלה את העולם. שעוד זמן להשתנות מן הקצה. שישמע אותך הערב, יגשים משאלתך שתעשה בשביל אחר ולמענך. שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב ותישאר צעיר לנצח. תודה רבה לרמי קליינשטיין.